בקזינו, אבל מחר זה קורה, 11:40 מפגש הדייוויס מתחיל בין ישראל לסלובניה, והיום הייתה מסיבת העיתונאים לקראת תחילת המשחקים, הנה כמה מהדברים. אנחנו מרגישים כולנו די מוכנים, מתרגשים כבר, יש לנו עוד אימון אחד ואחר כך אימונים לפני המשחקים, מחכים לעלות למגרש ובאמת לייצג את המדינה שוב. אני שמח שאמיר חזר לנבחרת והוא קשיר, ושדודי השחקן הבכיר שלנו שמוביל את הנבחרת יפתח את ההתמודדות הזאת, ואני מקווה ש... כמו שהכנו את עצמנו כל השבוע, נעלה מוכנים להיות סבלניים. זה משחקים של הטוב מחמש, משחקים ארוכים, ואני מאמין שהחבר'ה האלה יודעים מה הם צריכים לעשות ויעשו את העבודה ביום הראשון. האמת שאף פעם לא הבנתי למה ההגרלה הזאת. תמיד חשבתי שצריך לעשות איזה הטלת מטבע ולקבוע מי משחק. אני מרגיש מוכן, היה לנו שבוע אימונים טוב, כל השחקנים בכושר יחסית בסדר, וזהו, מקווה להביא את הנקודה. יפה, אנחנו עכשיו עם טניס כצפוי, והנה עמוס מנסדוף נמצא איתנו באולפן. לא, עמוס מנסדוף זה המאמן של עידן לשם, אני הכפיל עץ שרה, כמו שאומרים. לירון קוקי בחר, מה העניינים? אני בסדר גמור, כבר סופר את הדקות, השעות לקראת הדייוויס מחר, ובאמת אחרי למעלה משלוש שנים הדייוויס חוזר לארץ, חיכו לזה הרבה מאוד בנבחרת הדייוויס, לשחק לעיני הקהל הביתי, ומחר... אפשר להגיד שמתחילים גם בסוג של הפתעה ברמת הסגל. ברמת הסגל שלנו. כן. תראה, כורח הנסיבות, יוני ארליך, אנחנו יודעים, נפצע בווימבלדון בזוגות. כמובן, אמיר ויינטרופ חוזר אחרי פציעה, ויש לנו, צריכים לסמוך על מי שיש לנו. ועל מי שיש לנו, כמובן, זה דודי סלע, אמיר ויינטרופ, ושני הצעירים שלנו, עידן לשם ובן פתאל, שהם כישרונות עם פוטנציאל נהדר, ובאמת, אם יהיה לנו הזדמנות לראות אותם בפעולה בסוף השבוע, זה יהיה חוויה לצופים. וכמובן, החוויה יותר גדולה, זה כמובן האירוח שמתוכנן מחר בהיכל קבוצת שלמה בדרייבין. אני הייתי שם פעמיים ואני אומר לך, דניאל, זה נראה נהדר. זה נראה נהדר, זה גם מרגיש נהדר. המגרש פשוט מגרש יפהפה. מהיר? נעים. המגרש תכף נשמע מה הטניסאים חושבים, לפי מה שאני שומע, המשטח הוא קצת איטי, ואתה יודע, זה... אבל יופי שעושים אפנינג כזה, כן, זה לא טריוויאלי. היה את האפנינג הזה לילדים, שהגיעו כל הילדים והצטלמו עם החבר'ה, ובאמת הייתה התרגשות, צריך גם להזכיר שזה חופש גדול, אז זה היה הזדמנות גם לנצל את החופש הגדול של הילדים בחופש, ולראות את דודי סלע בפעולה, לראות את אמיר, לראות את החבר'ה הצעירים, את לשם ופתאל, זה באמת היה כיף גדול. בוא נדבר רגע על אמיר באמת, שעבר שני ניתוחים קשים, ובאמת הוא מחוץ ללופ כבר הרבה זמן. איך הוא בכלל מתנועע על המשטח? תראה, אמיר, מה שהפציעה שהייתה לו, הפציעה במפסעה, היא כבר מאחוריו. הבעיה היא שאמיר לא שיחק משחקים של אטום וחמש מאחות, מה שצפוי לו מחר נגד גריגה ג'ליה. לא שיחק מאז שחזר? לא, הוא שיחק משחקים שזה טורנירים של הטוב משלוש מערכות. חמש לא היה לו. חמש מערכות לא היה לו, ומחר... לא שיחק מאז שחזר. כן, מחר זה משחק עם פוטנציאל, לא קטן, להיות משחק ארוך, משחק צמוד, משחק שאפילו יכול להגיע לחמש מערכות, כי ג'מליה, שחקן שאנחנו כאן בישראל, נותנים להסתכל על הדירוג העולמי. הדירוג העולמי במקרה שלו משקר, לא משקר סתם. הוא היה בחוץ גם להרבה זמן. נכון, הוא משקר בגדול, כי הוא לא שחקן ברמה של 300 בעולם כמו שהדירוג הנוכחי שלו, הוא שחקן של טופ 50. השחקן הזה, אם אתה מסתכל על הרזומה שלו, אני הסתכלתי היום, דניאל, בדקתי, השחקן הזה יש לו ברפרטואר ניצחונות על דימיטרוב בסיבוב השני של ווימבלדון ב-2013, הוא הגיע לגמר טורניר וינה עם ניצחונות על טומי האס, עם ניצחונות על פלוריאן מאייר, עם ניצחונות ממש ממש מרשימים, ואני חושב שהוא באמת, השחקן שיכול לעשות לנו את הצורות. הפחד בנבחרת, לפי מה שאני שומע, זה שחזור מקרה פוספיסיל, כשקנדה הגיע ובעצם שחקן אחד לקח לה, הביא את שלוש הנקודות, גם יחידים וגם זוגות. כן, זה באמת משהו שיכול לקרות, אבל... שאר הסגל שלהם מאוד נמוך בדירוג העולמי. נכון, שאר הסגל מאוד נמוך. מחר דודי סלע יפתח נגד ניק רזרוצקי, שחקן שהוא מדורג במקום ה-714 בעולם, שחקן שדודי סלע צריך לנצח, וכמו שאתה אומר, דניאל, המפתח יהיו המשחקים נגד ג'מליה, כי גם לדעתי
הוא שחקן שישחק בזוגות, כי לדעתי התוצאה ביום הראשון תהיה מאוד משמעותית, והיא גם תקווה מי ישחק בזוגות. הבחירה באמת בזוגות לשים את סלע ביחד עם לשם, זה באמת כדי למנוע את העומס על אמיר, להפחית ממנו את הלחץ? קודם כל, אני חושב שזה אמיר גם... אמיר לא יכול לעמוד בזה. אני חושב שזה גם שיקול דעת, לצריך שלושה ימים ברצף מבחינת אמיר, אחרי פציעה שהוא עבר, זה משהו שהוא, אני חושב שקצת עומס גדול עבורו, ואני חושב שדודי סלע ביחד עם לשם הצעיר באמת יכולים לנצח את הזוג הסלובני. אני ראיתי את לשם השבוע באימונים, נמצא בכושר טוב. צריך לזכור שלשם זכה בפיוטשר לא מזמן באקו, פיוטשר שהיה בארץ, ובאמת הוא כל הזמן נמצא במגמה של התקדמות. אותו דבר גם בן פתאל, שאנחנו נראה אותם בקרוב, עוד רגע. שניהם שחקנים עם ממש פוטנציאל. בן פתאל מתאמן בספרד, בברצלונה, אצל גלו בלנקו, גם כן עשה תוצאות טובות. לא מזמן הוא שיחק נגד אמיר ויינטרוב בפיוטשר בכפר המכבייה, הוביל עליו דניאל 6-4 ו-5-1. איך שהוא הצליח להפסיד את המשחק הזה, זה משהו שיושב... הוא לא צוחק, אני רואה אותו. הוא לא צוחק, אז זה... תצבן, לא סתם לא צוחק. הוא לא צוחק, אבל באמת, השחקנים האלה כל הזמן במגמה של שיפור. יש יותר ברור מזה שנהיה ב-1-1 אחרי היום הראשון? תשמע, אני מקווה מאוד שזה לא יקרה, אבל כשאני רואה את הלחץ שאמיר ויינטרופ נמצא בו, אני מדבר איתו, משוחח איתו, מסתמס איתו, הבן אדם לחוץ, כמו שאף פעם לא ראיתי אותו. ומדובר בחיית דייוויס, צריך להגיד, הוא תמיד הוציא תוצאות יותר טובות מהדירוג שלו. נכון, אז אני לא יודע אם... אפילו תוצאות יותר משאר השחקנים בנבחרת. נכון, נכון. הוא עשה ניצחונות, נזכיר, על מילוש ראוניץ' בדייוויס. ביפן הניצחון הגדול שהביא לנו את הניצחון שם בטוקיו. אבל משום מה, הפעם הלחץ, יכול להיות שהוא יודע דברים שאני לא יודע, יכול להיות שאתה יודע, אולי כל הקטע שהפציעה שהוא עבר גורם לו לאותו לחץ. אתה רואה מצב שאנחנו מפסידים, קוקי? לא. לומר לך את האמת, אני לא רואה, לא רוצה לחשוב על מצב כזה, כי באמת הנבחרת הדייוויס שלנו שווה מקום בבית האירופי מספר אחת הבכיר, אבל כמובן צריכים לתת את הכל, וכמובן ליהנות מהתמיכה, כי התמיכה של הקהל, ותשמע, האולם הזה ממש אולם ביתי, 3,500 מקומות ישיבה שיהיו מחר מלאים. תראה, אני רוצה להגיד בזה, לבוז'י זה לא עזר, כשהקמפיין היה שם, והפועל תל אביב הייתה אמונה לא טובה. לא יודע אם זה... לא יודע אם זה סיפור טוב. הפועל ראשון לציון זכתה שם בגביע. נכון, אבל... אבל מי שהייתה זוכה שם בגביע. כן, מי שהייתה לוקחת בלעוף. אבל במקרה זאת הקבוצה האדומה. נכון. כן, אבל אני עדיין חושב שמחר כמעט אין יותר כרטיסים, והקהל לדעתי יהיה פקטור מאוד רציני, גם ביחידים, גם בזוגות ביום שבת. כניסה כמה עולה? הכניסה, המחירים מוכרים סטים של כרטיסים, כאילו לשני, סליחה, לשישי שבת ראשון. מיני מנוי כזה, באזור ה-100 שקלים אם אני לא טועה. לא נורא. כן, אני יודע שלמחר, אגב, לפי מה שאני מבין, מספר מצומצם מאוד שכרטיסים נותר, אבל עדיין אפשר לקנות כרטיסים לזוגות בשבת, גם ליום ראשון, אם זה יהיה יום שעדיין יהיה יום, כמו שנקרא, משחקים חשובים ולא דד ראברים. מעניין אותי להסתכל קצת על דודי סלע בעניין הזה. כמובן, הניסיון אצלו הצליח בווימבלדון לתת לנו תקווה לכמה דקות, אבל בוא נגיד, הטניס, לא יודע אם הוא בראש מעייניו כמו שהוא היה בשיא הקריירה. הוא הפך להיות אבא, והוא מתאמן פחות לפי מה שאני יודע. לחץ די משמעותי על הכתפיים שלו יחד עם זאת. כן, הוא כבר רגיל ללחץ הזה. צריך להזכיר שדודי סלע משחק דייוויס כבר למעלה מעשור. הוא רגיל ללחץ הזה במשחקי הדייוויס. כשראינו אותו למשל ברומניה, אז הלחץ הזה לא ממש עשה לו טוב, כי הוא הפסיד שם המשחק לדעתי מול שחקן שהוא בדרך כלל מנצח אותו אם זה היה משטח אחר. גם במפגש במול ארגנטינה, אמנם ניצח את המשחק הראשון נגד הארגנטינאי, אני לא זוכר את השם שלו, אבל במשחק המכריע נגד מאייר הארגנטינאי, הוא הפסיד. זה היה ברלוק שם? זה היה ברלוק, נכון, קרלוס ברלוק. הוא ניצח את ברלוק עם ניצחון יפה, אבל אתה רואה שדודי סלע ודייוויס, ברגע שהוא צריך להביא את הנקודות, הוא מצליח להביא. טוב, החבר'ה הצטרפו אלינו, בן פתאל ועידן לשם. מיד נהיה איתכם גם, נדבר קצת על הנבחרת. עידן, אלן. ספר לנו קצת על מידת ההפתעה שלך, אם בכלל, מזה שאתה הולך לשחק בזוגות כנראה. לא הייתי אומר מפתיע, מאוד מאוד מרוצה מההחלטה של הקפטן. אני חושב שזה יכול לתרום לי הרבה, בעיקר בגלל שזה מפגש בארץ. זה עניין של ניסיון, ולחוות את הקהל הביתי זה משהו מדהים, זה כיף. בן כמה אתה? 18.
אחד תיק על הכתפיים לגיל כזה. נכון, אבל צריך ללמוד בתור שחקן להתמודד בלחצים, ואני חושב שזה גם הכנה טובה להמשך בנבחרת, שאני מקווה שאני אמצא את מקומי שם גם בהמשך, ודרך משחקים כאלה להוביל את עצמי לאט לאט קדימה וקדימה בנבחרת. אתה חושב שיש בזה איזשהו יתרון בעצם זה שאנחנו בלי הטניסאים הבכירים שלנו בזוגות, אנדי כבר פרש, יוני פצוע, כל דבר שתשיגו יהיה הפתעה לטובה, יכול להיות דווקא פוטנציאל להורדת לחץ. אין ספק שאם יוני היה בנבחרת, זה היה עוזר לנו גם אחת ללמוד בתור הצעירים, גם אחת להביא את הנקודה ביותר בקלות אולי. אנחנו נבוא ונעשה את מה שצריך. אני לא חושב שאם נבוא ונפסיד או ננצח, יסתכלו על זה בצורה שונה. ייתנו לנו את הכבוד שלנו לפי מה שנעשה, ומקווה שיהיה טוב. התחלת לעבוד עם דודי על התאום ביניכם? עשינו כמה אימונים השבוע במסגרת ההכנה, ואני חושב שבסדר, יהיה טוב. אתה במצב של הצ'ון כאילו, שצוחקים עליך וזה, הצעיר, כפות בראש, כאלה, או שזה כבר עברת את זה? לא, הנבחרת מקבלת אותנו בצורה טובה, מאוד מאוד תומכת, ודואגת שנצליח ונבוא הכי מוכנים. אני מאמין לך, נראה לי שדודי שם, הקונדסון לא קטן. אגב, אתמול הייתה ארוחת ערב בין הנבחרות, של שתי נבחרות, אז הסלובנים, לשני השחקנים הצעירים, הם קראו להם לבמה כדי שישירו. זובור כזה. עשו להם סוג של זובור, לשיר שיר. טוב, איתנו, כמו שאמרת, גם בן פתאל. בן, אתה רוצה לשחזר רגע את המשחק עם ויינטרופ, או שלא לא נעיר אותך עם הדבר הזה? הובלת 6-4 ו-5-1, והצלחת להפסיד את המשחק? סליחה שאנחנו אומרים את זה שוב. אמיר לקח את המשחק, הוא שחקן מצוין, מה שהיה היה, זה לא משנה מה היה. ברגע שמתחילים לחשוב במגרש שני, זה משבש הכל, וזהו. שזה די מדהים, כי כל הזמן אומרים לספורטאים, אתה רוצה, בכל הספורטאים, המשחקים, הענפים הקבוצתיים אומרים, אני מחפש לשחקן שחושב, בטניס כל הזמן אומרים, לכבות המחשבות, כי אתה לבד שם. נגיד סתם, משחק מהסוג הזה, שמראש לא היית אמור לנצח בו, כמה זמן לוקח להתאושש? כאילו, כמה ימים אתה מסתובב עם זה וזה חרפן אותך? אחרי יומיים שלושה כבר הייתי במקום אחר בעולם, כבר טסתי לברצלונה להתאמן, וזה עובר כבר. תגיד, אתם... הוא הגיע לכאן והזכרנו. אתם שניכם ילדודס, אבל יש לכם זיכרונות דייביס כאילו בלתי נשכחים? אני זוכר את עצמי בתור ילד צעיר, הולך ומסתכל על דודי ואמיר, והתקופה גם הראל היה וכל הנבחרת. זה היה הרגשה, היום שאתה מרגיש שאתה נמצא חלק משם, זה... אתה רואה את זה, וכאילו מה אתה עברת וראית מהצד, והיום אתה נמצא שם. משחקים ספציפיים אתה זוכר? דודי וגונזלס מול צ'ילה. ידעתי. איך אפשר לשכוח? חמש מערכות, המשחק הבלתי נגמר, ההוא. ואותו יום, יום למחרת בזוגות של אני ויוני. כן. גם משחק ארוך. הם עשו שם. כן, היו משחקים נהדרים. בן, מה אתה זוכר? אני זוכר את רוסיה וישראל בנוקיה. ברור, שספין היה פה. שספין היה פה. ספין היה... איזה אפני היה. יוז'ני, נכון. היה גם אנדרב. אנדרב. אבל באמת, השאלה שלי אליך, זה באמת לשחק טניס בברצלונה. תספר למשל במה זה שונה, כאילו, התאמנת גם בארץ, מה זה שונה שם מבחינת הספרדים, שם מדברים שספרדים שמסתכלים על ספורט אחרת מאשר מסתכלים כאן בארץ. דבר ראשון, יש שם יריבי אימון בכמות אולי כפולה פי 20 מאשר בארץ. לנו יש את עידן, את בוצר, עוד כמה שחקנים, את ויינטרו ואת דודי כמובן. ולהם בתוך ברצלונה אולי יש איזה 100 שחקנים כאלה באותה רמה. והם מסתכלים על ספורט קצת שונה מאשר בארץ, אבל בארץ כולם מקצוענים וכולם גם מאוד... מה כן אתה מזהה אחרת בסוג העבודה, אולי בדגשים שהם שונים מפה? שם הם משחקים הרבה על חמר. ופה כמעט בארץ אין לנו מגרשי חמר. ואם יש לנו אז הם גם לא... כי קשה לתחזק אותה מים, וצריך גם כל יום שמישהו... יקר, יקר לתחזק. אני אגיד, החמר שיש בארץ, רמת השרון, זה חמר סינתטי, זה לא בדיוק אותו דבר. וכמו שפתאל אומר, למשל, ניתן דוגמאות, השחקנים הגדולים, למשל, אנדי מרי, כשהוא היה צעיר, אז שלחו אותו גם לשחק טניס בספרד, כאילו, על חמר יותר קל לך לרכוש את היסודות שלך, כי זה משטח שהוא יותר... יותר איטי. יותר איטי, יותר, אתה יודע, גם בריא לגוף. יותר מצריך גם כל מיני החלקות ובלימה, ושונה מאוד ממגרשים קשים. אז אתה מרגיש אבל שאלמנטים מסוימים במשחק שלך שודרגו ואתה נגיד נותן קרדיט לתקופה שלך שם? כן, הקביצה הגדולה שלי זה ממתי שאני שם. אני לומד לשחק את המשחק הרבה יותר טוב שאני על החמר. יש לי שם את המאמן שלי גלו בלנקו שאני ממש כאילו, אני והוא בקשר טוב ואני מרגיש ממש מצוין שם. יש לי גם את השקט שלי שם, רחוק מהכל. עובדים קשה כל יום, כל יום. כמה עובדים על כוח מעניין אותי? כי הטניס היום הרבה יותר פיזי. אנחנו עובדים כמעט יותר כושר מאשר טניס. וואלה. כן.
כי טניס כולם יודעים לשחק. זה בטוח הבדל מבארץ. כן. אבל כל אחד זה אינדיבידואלי. אז כל שחקן עובד על מה שהוא צריך ספציפית, לא. תגיד, עידן, זה יוצר איזושהי נעימות בנבחרת שראינו את בר בוצר, סוג של נזרק למים, ופה הוא חוזר צעד אחורה, ואתם בסך כל חבר'ה שמכירים אחד את השני מגיל צעיר מאוד, זה כאילו קצת לא נעים לך? זו החלטה לא קלה, שיאללה היה צריך לקבל ושאנחנו צריכים להתמודד איתה, אם זה יכול להיות או בן או אני, שהיו נבחרים לא להיות בסגל. לדעתי זה חלק מהיותו של נבחרת, שאתה מקבל את ההזדמנויות, ופעמים אחרים אנחנו מקבלים את ההזדמנויות, שבמצב הנוכחי זה אני ובן, זה משתנה וצריך, אני חושב שצריך לדרבן אותו, לעבוד יותר קשה, בשביל שבנבחרת הבאה אולי יהיה לקבל החלטה שונה. אתם בטח שומעים את ה... כאילו, הספדים לטניס הישראלי שאומרים, דודי כבר לקראת הסוף, אמיר עבר פציעות, הזוגות נגמרו בעצם לתקופה מסוימת. זה מעליב אתכם שהם מתייחסים אליכם כאילו כאיזה דור ביניים מאוד חלש? לא, זה לא מעליב. אם אנחנו נהיה אמיתיים, עוד לא עשינו עדיין שום דבר שיזכיר אותנו כמחליפים טובים. אנחנו שואפים לשם אין ספק, אנחנו מזהות את המטרה של כולנו. יוני בינתיים עושה תוצאות לא רעות בכלל, גם דודי ואמיר. דודי, אמיר עכשיו שחזר מפציעה, אנחנו מקווים שיחזור לדייט בצורה הכי טובה. אני לא חושב שהספידו אף אחד מהם עדיין, הם עדיין כאן. לא, אבל אני מתכוון שכאילו, תמיד כשמסתכלים על חילופי דורות, אז יש איזשהו בור מסוים, נגיד, בטח בדירוג ובעומק. דעתי זה עניין של זמן, שדברים ישתנו והדור השני יתפוס תאוצה ויחליף את הדור הנוכחי באמת. מסכים, קוקי? אני מסכים, אבל קודם כל גם יש להם מבחן עוד מעט, מבחן שבעבר שחקנים בגיל הזה קצת נעצרו, כמובן זה מבחן הצבא. שניהם כמובן יהיו ספורטאים מצטיינים בצבא, שניהם כמובן יקבלו את כל התנאים מהצבא כדי להצליח, אבל לפעמים הצבא זה גם איזשהו משהו שעדיין עוצר אותם. השאלה כמובן, בתקופת הצבא, איזה תוצאות הם מצליחים? לא פשוט להשיג. להתכופף לממטרה, לכבות אותה, להדליק וללכת ב-11 לפני הצהריים. כן, אבל... כי זה לא... לא משנה. נגזים, אה? להגיע פעמיים... כן. אבל עדיין, זה מסגרת, יעשו טירונות כמובן של חודש ויצטרכו לתודה... זה עדיין משהו ש... מגביל אותם מלסיעת כל הכבוד שהם יהיו ספורטאים מצטיינים ויעשו כמובן תפקיד, לא תפקיד שאתה יודע, לא קרבי, אבל עדיין הצבא יש לפעמים, אתה יודע, סוג של עוצר, סוג שקצת פוגע בקריירות. השאלה באמת, בתקופה של הצבא, איזה תוצאות הם השיגו? יפה. הוא כי משוכנע שישראל מנצחת את המפגש הזה? אני מאמין קודם כל, ואני חושב שכמו שלשם וכמו שבן אומרים, הנבחרת שלנו, גם דודי וגם אמיר נמצאים בכושר טוב, וכמובן הקהל, אני לא חושב שאפשר להפסיד, אי אפשר להפסיד משחק בית, אני לא חושב שאנחנו מסוגלים להפסיד משחק בית. וואה. הקהל תומך, דוחף אותך קדימה. תמיד עוזר. קטע הזה מוקלט, אתה יודע מה אנחנו עושים עם זה אחר כך. אנחנו סומכים על דודי ואמיר בלב. ועל קוקי, על דודי ועל קוקי. עידן בן, תודה רבה שבאתם לאולפן, שיהיה בהצלחה ממש, ואנחנו נתראה מחר שם. שידורים ישירים, גם שישי, גם שבת, גם ראשון, מחר מתחילים ב-11:40, פרי גיים מושקע, אנחנו נביא לכם את הטוב ביותר כמובן. פרומו אנושי, פרומו מהלך. יאללה חבר'ה, תודה רבה. רייטינג עלה. טוב, אני יודעת, סופר גול, טוב? באופן כללי, כן, לסוף כן, סופים. כן, כן, כן. מה היה קורה עם השחקנים הבולטים, עם הקלטים?